השמיים, והארץ הייתה ירוקה, ומאוהבת בשניהם גם יחד. שתי רוחות עברו דרך כפר. האחת נקראת גדה, רוח המזל הטוב, והשנייה, ויש גדה, המזל הרע. אחת, שתיים, שלוש. במשך 50 שנה. מסכים להתערבות, אך כיצד את כישלונותיך תוכל להוכיח? פשוט מאוד, הפוך את טעם ואיש המזל לאיש מאושר ומצליח. אני אשחק את מזלו במשך שנה,
ואז אתה תנסה את מזלך, אבל בתנאי שלא תשתמש באף אחד מהתעלולים המוכרים לך. כלומר, לא תהרגו, או תרוששו, או תשלח במחלה ממאירה. כמה זמן ייקח לך להפוך על פיה את הקערה? תוך שנייה אחת! נוכל לברך! מזל רע! מזל רע! מזל רע! יש להם יותר מדי.
כל דבר שלך לא מובן. כאשר התקרבו הגנבים, האם לא התנפלו עליהם כלבים? אל תשאל, אל תשאל. כאשר עדף בעלי אחר הגנבים, זינקו לעברם גם כלבים. הפורצים התנדפו כממן, והכלבים תפסו את אישי באחוריים. הביטו, הביטו מה עשו למכנסיים. גנבת, תפסו! לזה הכל קטנה לכל פושעה הגדולה! למה אתם מרים כל צעקה, אדם חסר לב שכמוך? הרוצה אתה להוסיף עוד על חוסר המזל שלנו? רשע, רשע וברושע! בגללך כמעט ואחד נשמתה וגם נפצעה המסכנה. בואי חמודה, אנסה לטפל בך, ארי לי חן כואב. בואו לראות, בואו לראות! הקוסם מגילה הגיעה עושה הנפלאות! מאין מלובלינו מברזה? לא משנה, העיקר בואו לראות! וניגש לקסם הראשון. אני לוקח כובע ריק כמו שאתם רואים ולוחש עליו בעזרתכם את מילת הפלאים. אברה קדברה, הוקוס פוקוס ועוד כמה הנחות מתוך הקופסה יוצאות מפתחות. ועכשיו שימו לב, לתוך הכובע אני מכניס מטפחת לבנה. תפיל לכם יד עוגה. אני לא מבין מה קרה. הקסם הזה מצליח לי בדרך כלל. כנראה לא שיחק לי מזל. אבל עכשיו התגלגלתי לכאן, הכל עניין של מזל. תוציא לי מזל, אבל שיהיה בטוח.
הייתי יכולה להיות אשתו של גביר. איך? אם היית נישאת לאיש עשיר. אבל איזה איש עשיר הציע לי חתונה? טעם, טעם, הוא מחזר אחריך בצורה כל כך נאמנה. טעם? מוטב לי להיות אלמנה. טעם הוא אני, אביון וחסר מזל. משהו במזלות שלך קצת מבולבל. ביתי מתמוטט, בגדיי קרועים, אוכל הזל, יש לי שפע של ייאוש, אך בלי טיפת מזל. מה שמך? שמי טעם. ואיך התדרדרת כל כך? חוסר המזל בא לי בירושה, אבי פשט את הרגל, ואימי מתה מבושה. הם הורישו לי את מזלם הרע, כידוע לך, צרה נדבקת לצרה. אך למרות זאת, עוד לא עבדה תיקונותינו. תקוותו, תקוותי, תקוותך, איזו מילה נהדרת, אך אצלי במילון היא איננה נזכרת. המזל המסובב כגלגל סוף וסוף, אתמול מזל רע ומחר מזל טוב, ולכן תם, אל נתתייאש, משהו טוב עשוי תמיד להתרחש. מתי? בקרוב מאוד. אתה לועג לי. המלך מגיע! עם הקפריזות שלך, דחית לי הערב את כל החתנים ועשית לי מין ברוך. אז עכשיו מסתבר שגם על הגראז'ינקים שלי אני לא יכול לסמוך. איזה חוסר מזל. איזה חוסר מזל. מה אתם עומדים פה כמו גלמים? תקנו מהר את הגלגל. אני אעשה זאת עוד מעלתך. אתה תעשה זאת. איזו בדיחה. ובכן, עשה זאת מהר. בהצלחה. אתה חושב שתצליח לתקן את הגלגל. הרי כל מה שאתה עושה אתה נכשל. אתה באמת חושב שאת הגלגל דווקא אתה תצליח לתקן. הרי לך ידיים שמאליות, אתה אבוד. תם המסכן. הוא המסכן, שטויות. אם ייכשל תם, נסבול כולנו, כי אז המלך יעניש את כל אנשי הכפר כולו. איך העזת לתקן את הגלגל? אני לא יודע. פתאום הרגשתי שאני דווקא מסוגל. הרי בצעירותי למדתי שנים מספר אצל נפח אומן, אבל הייתי בטוח ששכחתי את הכל מזמן. לא התכוונתי להתנדב. אבל משהו דחף אותי קדימה והבטיח, המזל לצדך, אם תנסה, תצליח. אז ניסיתי, ופתאום נזכרתי בכל התורה כולה. זהו זה, גמרתי. אני מקווה שלא תהיה עוד תקלה. תסביר לי, איך קרה שבחור מוכשר כמוך הולך לבוש בלויי סחבות? מכיוון שחסר מזל אני, זאת כנראה הסיבה. לעתים איש צעיר, המזל משתנה במהירות רבה. לא אצלי, אני חתום על המזל הרע. בוא אליי לארמון ותראה שהמזל יאיר לך פנים. בין העיקרים הזה מוצא חן בעיניי יותר מכל המסיכים. הוא מוכשר וצנוע, אבל בגדיו קצת מסריחים. אתה, רוץ ועבד את המרכבה, אתה ואתה, אחינו אמבט יריחנית וטובה, לפנות את המקום ולדרך. אם לא אמצא לה בעל שיעשה אותה וישחרר אותי, אני אצא מכליי, מן הארמון ומדעתי. קדימה לדרך! את רואה, אמא? הסברת לי שהסיפור הסינדרלה הוא רק אגדה, אבל זה
קורה גם בחיים, ראית? עובדה? כן, גם בימינו יכולים לקרות ניסים. אבל החשוב הוא, מה עושים? עכשיו, אני מבינה למה התכוון בעל התיבה. הוא אמר זאת ברצינות, ואני, שוטה שכמוני, הפסדתי את ההזדמנות. אולי, אולי תהיה ראוי לשאת את הנסיכה.
שלי חוגג, אבל אני באבל. הפתרון יהיה, תתלת את עצמי על חבל. זה רעיון של אבל. צריך לחשוב הרעיון יותר קונסטרקטיבי רציונלי. לתלות על חבל, זה סוף בנאלי. בנאלי, בנאלי, בנאלי לך. מהשור היסודי, זה טעם עם כל סיפור אצלך. זה העניין כלי, שהמזל הוא נגדך, אפילו החבל יקרה, אני אומר לך. זה לא מצחיק. זה לא בדיחה. אם טעם מתחתן עם הנסיכה, הוא יישב על כיסא המלוכה. ולי, יש תוכניות על הכיסא הזה. אולי... מספר את זוהרה שטעם נשום ויש לה אישה וילדים בעיר אחרת. היא לא תאמין, היא ממש מסוברת. אולי נשים לו רעל בכוס וחסל. אם זה יתגלה אז אני מחוסר. אולי, אולי... אולי זה אולי. למים, תציעו לי דברים ברורים, אחרת עד מחר אתם מפוטרים. בכל סיפור ההצלחה של טעם יש איזושהי נקודה אשר בעיניי לדעתי היא חשודה, וזו ספקטיות טבעית של איש מדע. כי איך ייתכן שבין עיקרים, אני, אלוף, תמוע, שלימה זל, בור ועם הארץ, הצליח לעלות כל כך גבוה? נו, איך תסביר את העניין? הוא מכר את נשמתו לשטן. אל המלך נלך ונסביר לו בצורה ברורה את זה מנחתן, זוהרה בחרה. מה שלומך למלך? אהובה שלומך? מה שלום ביתך? מה המצב בריאותך? בריאותי חולה, כלומר איננה תקינה. אוכל דיאטטי, חלב עם קרומים וחוקן לפני השינה. אבל לי יש נחמה אחת קטנה. בסוף החודש תארך לחתונה. בדיוק על זה רציתי לדבר איתך. על עניין החתן. ממקורות מוסמכים נמסר שהוא מכר את נשמתו לשטן. על מה אתה מדבר? מי מכר? מי קנה? אל תקשיב לו אבא, הוא מנסה להכשיל את עניין החתונה. אני לא מקשיב לו. אני בן כלא שומע שום דבר. מה אתה אומר? תחילה למרושה חושב שאם אתה תמות ואני לא אנסה, הוא יראה שחרך את הכתר וגם את הכיסא. אל תקשיב לו אבא, הוא נוחל, הוא רשע, הוא קמצן, הוא נבל. מה את בוכה? מי מקשיב לו בכלל? ואת בטוחה שאתם אין שום עסק עם סטנים ורוחות? בטוחה, בטוחה. עם כסף לכל הרוחות. אני מזהיר אותך משגדה. תפסיק עם הטריקים שלך. השנה שלי עוד לא עברה, עוד לא הגיעה תורך. אני יודע, זה רק היה ניסוי כלים. רציתי לראות אם הפטנטים שלי עדיין פועלים. אני אחכה לפורים, ואז אכנס לתמונה. ואז גל היקירי, לוויה תהיה ולא חתונה. הבטחת לא להשתמש בפטנטים המוכרים לך. אל דאגה, שנה שלמה זה מספיק זמן לחשוב על דרך מקורית. אבל אזכור, הבטחה זה הבטחה. אני עדיין לא שכחתי את יהיה נשכחה. Oh,
כל חכמי המדינה עשו קונסיליום רפואי, חיפשו עצה, אך בינתיים שום דבר עוד לא יצא. הדיאגנוזה שלי קובעת שהאהבה הסודית של החולה הולכת ופוחתת מיום ליום. לפיכך אני גוזר עליו מנוחה מוחלטת. לא כך, אדוני המלומד. זאת תהיה טעות פטלית. הפתרון הוא ולרינה אופצינלית. לא ולא. יש לנו עניין עם טרומבוזיס חמור. והפתרון הוא כוסות רוח, זה ברור. כבר ניסינו את זה. ועכשיו הכל. באמת, זו זה כמו כוסות רוח, למת. ששש, איך אתה מדבר? מחלתו של המלך נדירה, ויש לה רק תרופה אחת. עליו לשתות חלב של לוויה, ואז יבריא מיד. חלב של לוויה? איך לא חשבנו על זה? זה כל כך פשוט, זה ממש גאוני. המלך ישתה חלב מלכותי, ויבריא, זה ממש גאוני. גם אני רבותיי, מאוד נלהב. אך יש לי שאלה, מי יביא את החלב? קראו לך! האם תתנדב למשימה? כן, אדוני המלך, אני אמצא לוויה, אחלוב אותה, ואביא את החלב אליך. אתם עדיי, אם תם יעמוד במשימה בהצלחה, אתן לו את ידה של ביתי, הנסיכה. הוא מראה אותי, אותך, את כולם. תם הבטיח דבר שלא יוכל לקיים לעולם. אפילו אם יביא חלב כמו שהבטיח, אולי זה יהיה חלב פרה, איך תוכל להוכיח? אם אתה סומך עליי עוד מעלתך, אני לא אכזב אותך. אני סומך עליך, אתה בחור ישר עם אופי, אבל זכור, חלב לביאה, שלא יהיו פה בלופי. אם הרמה עוד מעלתך, תוכל לקלוט אותי. אני אדאג לחבל ולעץ על דיברתי. שתה, יש לזה טעם גיי, לא ממש.
במהרה יפעל, שתה ושכח את עצמך. שתה, תשכח מכל הצרות. לא תודה, שכחה בשבילי מותרות. לא נולדתי בישגדה, נולדתי בגן העדן, במשפחה של רוחות. הוריי רצו שאקבל השכלה רוחנית, ואלה שרף ומלך לפחות. חניסניתי אותם כשהכריחו אותי בלימודיי. כדי להרגיזם הצטרפתי לחבורה של רוחות. תוך התמסרות לחטא, הגעתי לסרירה, הפכתי לבישגדה, שליטו של המזל הרוח. ברצוני לראות את פני המלך. המשיכו, המשיכו. זה רק תרגיל השייה. אי אפשר להפוך. תארי הם משווים למלך, וזו השוואה קצת חלשה, כי בהשוואה אליך, אפילו מלך החיות הוא נמושה. שתה את החלב שהבאתי. זה חלב לביאה אמיתי. ותוך כמה דקות אתה תבריא על דברתי. אין בוכים על חלב שנשפך, כך אומר הפתגם. אבל על החלב הזה יבכו זוהרה המלך ואתה גם. אבא, החלב הזה לא נשפך. למזלך שמרתי עליו, כי ידעתי שיום אחד תשנה את דעתך. אתה מילא את הבטחתו עד המילה האחרונה, ועכשיו מלא אתה הבטחתך וערוך את החתונה. בוודאי ביתי, נערוך חתונה כיד המלך, ועוד איזה חתונה. ולכם יענק עוד מסדר לסירות, שהוא היתור הגבוה ביותר במדינה.
רבע ושמונה בערב. בשמונה עשרים. עשרים עשרים וחמש. על הבמה נפלה הצגה. אני מבקש שלפני כל מיני ערב, את הרכבת, תסתכלו את הבמה. הערב כבר, אבל בשמונה עשרים וחמש על הבמה, בלי יוצא מהכלל, בלי לגשת להורים ולפולים, אוקיי? עוברים נשאר על הבמה.